רציתי להגיד שאני הולך לאחר. עושים לך הרבה קסם? כן! מה הכי כיף עכשיו? לשקוף. לשקוף? אתה מדבר שטויה? כן. תגיד לי מה ראית בטיול הזה בינתיים? כן. מה ראית עד עכשיו בטיול הזה? איזה בניינים יש לנו ראית? אבל איזה בניינים יש לנו ראית בחוץ? סרט מאוד מיוחד, נכון? על מה היה הסרט הזה? על אשכנה. אשכנה, כלומר, רגע, איפה אשכנה נסעו? כאן הם נסעו? בחללית. נכון, לאן? לאיזה כוכב? לאיזה מקום הם נסעו? לירח. לירח, נכון. נכון, והירח איך הוא נראה? נראה כמו כזה. נכון. יש לו הרבה חול ואבנים? כן. נכון. נכון. תגיד לי, מה אתה חושב? לא, מה ההבדל בין אווירה לחללית? החללית זה לכוכבים וגם לירח לכדור הארץ. תן לי דוגמה לאן אווירון יכול לסוע. מאיפה לאיפה? לכדור הארץ. אז איפה בכדור הארץ? אתה מכיר מקום בכדור הארץ שאליו נוסעים באווירון? לניו יורק. נכון, ולאן עוד נוסעים? לישראל. נכון, ואת מי רואים בישראל כשנוסעים לשם? מי? מי נמצא בישראל? סנטורוס. סחטרותי ומי עוד? סבלן. מי עוד? אורי. מי עוד? אפרן. מי עוד? מי גם? מי גם? איזה עוד דוד יש לך שם? אליי. נכון, מי עוד? לא יודע, אלה. אלה, נכון, מי עוד? איתן. נכון, מי עוד? שרון. נכון. מי עוד? אני לא יודע. שכחת עוד ועוד אחד, השם ניתן לך רמז, השם שלא מתחיל בלמד. לא. צהל ונוספת, שלא אמרת? תגידן, תכתובוביה, נכון מאוד, עכשיו אמרת את כולם. כן, הכבוד. נכון מאוד. יש לי דרך חלבית ואווירון תקים ושוברים. חלבית אחד לאחד. טוב. בגלל שאף אחד סופרמן והוא עושה את כל הדברים על מה שאף והם נופלים אם לא היה סופרמן, אבל הם נופלים בתוך הפר. באמת? זה הסיפור? לא גמרתי את הסיפור. זה לוקח הרבה זמן. אוקיי, תמשיך. תמשיך לדבר. لا
נו יובל, תמשיך. אבל אני לא יכול לדבר. למה לא? מי מפריע לך? שירה מפריע לי. טוב. מי יכול להפסיק את שיר לסדור ככה בגלל אני מדבר? אולי הם עושים לשאל את היפה לפה? כן. כן? אם המחזור עושה את זה, Lost away? See me later, is it? רגע? יש שם אנשים ש... אני עושה את הפדיחות שלי? אתה תעשה, כן. נו? זה מתועד גם, זה... מישהו נכנס? לא. טוב. מתועד וישלח לאחים.